בעזרת השם, ברשות בעל הבית, ירמיה הצדיק. אנחנו אוהבים את ירמיה, אהבה גדולה מאוד. הקדוש ברוך הוא ייתן לירמיה הצלחה וברכה, שמחה וישועה. לפני 7 שנים היינו בתענית אסתר בצרפת, והיה לנו הרבה צער, אחרי הרבה צער שהיינו בארץ הקודש. ובאנו לבית של ירמיה, וירמיה שימח אותנו שמחה גדולה. והשמחה שהוא שימח אותנו תלך איתו כל החיים, ויהיה לו בעזרת השם שפע וברכה ושמחה והצלחה וסייעתא דשמיא גדולה. רבי בנימין אמר שהוא כמו בן שלי, השם ישמור אותו וישמח אותו. פרדי הצדיק, שאנחנו אוהבים אותו אהבה גדולה מאוד, צדיק, עושה חסד. באוקראינה כמה יהודים מציל, כמה יהודים, כמה חסד, כמה מעשים טובים. הקדוש ברוך הוא ייתן לו הצלחה וברכה. אמן. כל הצדיקים, הרב ביטון מבריסל, כל הצדיקים, כל האהובים והחביבים. אמן. כתוב בספרים הקדושים שכל אדם שקוראים לו יוסף, יש קנאה שאנשים מקנאים בו. אז כל המפרשים שואלים, למה אדם שקוראים לו יוסף יש בו קנאה? למה אנשים מקנאים ממי שקוראים בו יוסף? אדם שקוראים לו יוסף תמיד סביבו זה מקנא, זה מקנא, זה מדבר לא טוב, זה יש לו שנאה, זה יש לו קנאה. שואלים חכמי הקבלה, למה בשם יוסף באים מסביב הרבה זבובים, באים מסביב הרבה אנשים של קנאה, הרבה אנשים שיש להם צרות עין? אז חשבנו לבאר ולומר יסוד גדול. אם ניקח קנאה במספר, כמה זה יוצא? בבנימין אתם רואה חשבון? 156 זה יוסף. וכמה זה יוסף? 156. קנאה ויוסף זה 156. ומאיפה התחיל הקנאה? מאיפה נולד יוסף הצדיק? התורה הקדושה מספרת, מתי שלרחל לא היה ילדים, ללאה היה 6 ילדים. והתורה הקדושה אומרת, ותקנא רחל בלאה. רחל קנתה בלאה. ובא ליעקב אבינו ואמרה לו, אבא לי בנים, ואם לא מתה אנוכי. אני רוצה ילדים, אם לא יהיה לי ילדים אני מתה. אם כך, מהשורש שיוסף הצדיק נולד, מקנאה שאמא שלו קנאה. מקנאה שאמא של יוסף הצדיק רחל קנתה בלאה. אז משם היה שורש של יוסף מקנאה. ומשום שמשם היה שורש של יוסף מקנאה, וקנאה בגמטריה זה יוסף, לכן בשם הזה הקנאה חזק, ויש קנאה בשם הזה. Le Rav, il pose une question. Il dit que toutes les personnes qui s'appellent Yosef, elles ont énormément de jalousie autour d'elles. Il y a toujours, il a dit, des mouches autour d'elles qui tournent et qui sont extrêmement jalouses. Et il a dit que les sages de la Kabbale, ils posent la question, ils disent comment ça se fait qu'autour du nom de Yosef, autour des personnes qui s'appellent Yosef en général, il y a tellement de jalousie. Pourquoi il y a une extrême jalousie? Et le Rav dit, le mot jalousie en hébreu, c'est quoi? C'est kin'a. Kin'a, la valeur numérique, c'est 156. Et la valeur numérique de Yosef, c'est quoi? C'est 156 aussi. Maintenant, le Rav, il dit pourquoi tout autour de Yosef, il y a la jalousie. Il dit que quand Rachel n'arrivait pas à avoir d'enfants. Et sa sœur Léa, elle avait déjà 6 enfants. Et donc, Rachel, elle avait une jalousie en réalité de sa sœur Léa qui, elle, arrivait à enfanter, alors qu'elle n'arrivait pas à enfanter. Donc, en réalité, Yosef, qui est le premier fils de Rachel, il est venu alors que Rachel, elle-même, elle exprimait ce sentiment de jalousie. Donc, dans la racine de Yosef, avant sa naissance, il y avait cette jalousie. Et c'est ça, ce qui a fait que Yosef, lui-même, dans son nom, en réalité, il y a de la jalousie autour. ואנחנו רואים שיש 2 סוגים של קנאה בתורה. יש קנאה אחת שעליה המשנה בפרקי אבות אומרת, הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. אדם שיש בו קנאה ותאווה וכבוד, החיים שלו הם לא חיים, הוא כמו מת. זה למות כל רגע. למות פעם אחת זה יותר טוב מלמות כל רגע. זה אדם שיש בו קנאה, תאווה וכבוד, החיים שלו הם לא חיים, המציאות של החיים שלו זה חיים קשים ביותר. ויש סוג שני של קנאה, שרבותינו הקדושים אומרים שקנאת סופרים תרבה חוכמה. מתי שהקנאה היא קנאה בריאה, שמקנאים מהשני שהוא לומד תורה, וגם אני רוצה ללמוד תורה, שהוא עושה צדקה, וגם אני רוצה לעשות צדקה,
זה קינה טובה, שעליה נאמר קינת סופרים תרבה חוכמה. ואדם צריך להיזהר. המרחק בין קינה מקולקלת לבין קינת סופרים תרבה חוכמה, משהו קצר ביותר, זה משהו דק כמו שערה קטנה. ואדם יכול לעבור מקינה של חורבן, של מוציאה את האדם מן העולם, לקינת סופרים תרבה חוכמה, זה מרחק של שערה קטנה לעבור מפה לפה. Le Rav, il dit qu'il y a deux jalousies, il y a deux formes de jalousie. La première forme de jalousie, c'est ce qu'il a dit, Akina, Ve'atahava, Ve'akavod, Motzim et Adam min ha'olam, c'est-à-dire que la jalousie, le désir et l'honneur, c'est des choses qui sortent de la personne du monde. Il a dit que cette jalousie, c'est bien entendu une mauvaise jalousie, et une personne qui vit comme ça, dans cet état d'esprit de jalousie, de mauvaise jalousie, il dit c'est pire que la mort. Cette personne, elle meurt à chaque instant parce que elle vit extrêmement mal à chaque minute ce sentiment de jalousie qu'elle a envers les autres. L'autre sentiment de jalousie, qui est un bon sentiment de jalousie, c'est Kinat Sofrim Tarve Chokhma. C'est-à-dire qu'à partir du moment où on est jaloux d'une personne qui étudie plus que nous la Torah, on est jaloux d'une personne parce que c'est une personne qui fait des mitzvot, qui fait des choses de bonté, des bonnes actions du matin au soir, alors ça, c'est une jalousie qui est un sentiment positif, qui est vraiment positif. ונסתכל קינה טובה לאיפה לוקחת ומה גורמת לאדם. Et le Rav dit, il faut qu'on voit la bonne jalousie, qu'est-ce qu'elle peut apporter à une personne. התורה הקדושה אומרת על אברהם אבינו, ברוך אברהם אל עליון קונה שמיים וארץ. La Torah elle dit sur Abraham Avinu, béni soit Abraham, El Elyon, ça veut dire le Dieu qui est le Dieu céleste, qui a acquis la terre et le ciel. הגמרא אומרת מה הפירוש קונה שמיים וארץ, מה לשון קונה, מה זה מלשון קניין, מה זה מלשון קונה. Alors la Gemara elle pose la question, elle demande c'est quoi qui a acquis le ciel et la terre. אז הגמרא אומרת כך, יום אחד פגש אברהם אבינו את שם בן עבר, את שם בן נוח. אברהם אבינו פגש ברחוב את שם הבן של נוח. Une fois Abraham Avinu, il se promenait et il a rencontré Shem, le fils de Noach. שאל אותו אברהם, איך ניצלתם במבול? המבול היה קשה, היה 12 חודש, מעיינות רבה מהשמיים, מהארץ, כל העולם נחרב במים, איך ניצלתם בטבע אתם וכל החיות וכל הבהמות, איך ניצלתם? Alors Abraham a demandé à Shem, il lui a dit, comment vous avez été sauvés quand il y a eu le Maboul, quand il y a eu le déluge, alors que tout le monde il a été détruit, comment vous, et vous étiez dans ce bateau, dans la Teva, et vous avez été sauvés, comment c'est possible alors que le monde a été entièrement détruit? אמר שם לאברהם אבינו, ניצלנו רק בזכות דבר אחד. כל היום היינו עושים חסד עם החיות, עם הבהמות, נותנים לאריה לאכול, לגמל לאכול, לפיל לאכול. 24 שעות היינו עוסקים בחסד. ובזכות החסד שהיינו עושים, הקדוש ברוך הוא שמר אותנו וניצלנו מהמבול ולא טבענו ולא היינו מתים ונספים במבול. Il lui a répondu, Shem, il lui a dit, on a été sauvés parce que nous, on faisait de la bonté 24 heures sur 24. On s'occupait des bêtes du matin au soir et du soir au matin, on ne faisait que du bien. Et à partir du moment où on ne faisait que du bien, donc c'est ce qui nous a permis d'être vraiment sauvés de ce déluge. אמר אברהם אבינו, אם לתת אוכל לחיות ועוד לחיות טמאות ולבהמות, זה מביא את האדם להינצל ממבול, קל וחומר אם אני אתן לבני אדם לאכול, ואני אקרב אותם מאלוקים, שאלוקים ייתן מטוב. מיד הלך אברהם אבינו, בנה אוהל עם 4 דלתות, והתחיל לתת לכל העולם לאכול. Abraham Avinu, qu'est-ce qu'il s'est dit? Il s'est dit, si une personne qui donne à manger à des bêtes sauvages et à des animaux impurs, il a eu ce mérite d'être sauvé alors que le monde entier a été détruit. Il a dit à plus forte raison si une personne, elle commence à donner à manger à des êtres humains et elle les rapproche d'Akadosh Baruch Hu, à plus forte raison qu'Akadosh Baruch Hu, il va lui donner que du bien. Et c'est pour ça qu'à ce moment-là, Abraham Avinu a décidé de construire une tente avec 4 portes, avec 4 ouvertures, pour pouvoir vraiment inviter un maximum de gens et rapprocher un maximum de gens. אז רואים אברהם אבינו עמוד החסד, הרגל בכיסא של אלוקים, הרגל בכיסא הכבוד, עמוד החסד. מאיפה הוא למד את החסד? מקינת סופרים שהוא למד משם בן נוח. Et donc, Abraham Avinu, lui, c'est le pilier dans le siège céleste où il y a 4 pieds. Lui, c'est le pilier de la bonté.
il dit comment Abraham Avinu il a eu ce mérite d'être le pilier de la bonté par sa jalousie de Kinat Sofrim, cette bonne jalousie qu'il a eue envers Shem, le fils de Noach, qui lui-même avait fait de la bonté autour de lui. Et on voit comment la jalousie, des fois, elle peut être dangereuse et comment elle peut être vraiment pas normale et pas simple et vraiment dangereuse. האדם הגדול ביותר בהיסטוריה שהיה ליהודים זה משה רבנו. עלה לשמיים, הוריד את התורה, הוריד את המן, קרע את הים, הביא 10 מכות בארץ מצרים. זה היהודי הגדול שהיה בהיסטוריה של היהדות. משה רבנו לא קם כמשה, משה היה הדבר הגדול שהיה בהיסטוריה של היהדות. L'homme le plus grand homme de l'histoire juive, c'est qui? C'est Moshe Rabbeinu. Il a dit Moshe Rabbeinu, c'est lui qui a fait s'abattre les 10 plaies sur l'Égypte. Il a fait descendre les tables de la loi. C'est qu'il n'y avait pas comme Moshe Rabbeinu. C'était vraiment lui qui est monté le plus haut au niveau céleste dans toute l'histoire juive. מתי שמשה רבנו הגיע הזמן שלו למות מן העולם, משה רבנו הגיע לגיל 120 שנה. Quand Moshe Rabbeinu est arrivé le moment où il devait donc quitter ce monde, il avait 120 ans. משה רבנו ביקש מהקדוש ברוך הוא, "אברנה ואראה, אני רוצה להיכנס לארץ ישראל, לקיים את המצוות התלויות בארץ ישראל." Moshe Rabbeinu, donc, il a demandé à Kadosh Baruch Hu de pouvoir rentrer en Israël pour pouvoir faire toutes les mitzvot, toutes les bonnes actions qui sont spécifiques à ceux qui siègent en terre d'Israël. הקדוש ברוך הוא אמר למשה לא. Hachem, il a refusé à Moshe. משה התחיל להתפלל 1, 2, 515 תפילות, התחיל להתפלל, והתחנן אל השם בעת ההיא, 515 תפילות, התפלל להיכנס לארץ ישראל. Et c'est là que Moshe Rabbeinu a fait 515 prières et supplications à Kadosh Baruch Hu pour pouvoir entrer en terre d'Israël. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, אתה לא יכול להיכנס. למה? כי לכל אדם יש את המקום שלו, וכל מלכות יש לה את הזמן שלה. עליך נכתב בזין באדר למות, ומי שיקח את המקום שלך יהושע בן נון. אם תחיה עוד יום אחד, לקחת את המקום של יהושע בן נון, ונכתב על יהושע בן נון הוא להיות מלך, אז אתה חייב למות בזין באדר. Kadosh Baruch Hu, il a dit à Moshe Rabbeinu, quand il lui a adressé ses 515 prières, il lui a dit, écoute, chaque personne, chaque roi, il a un temps pour sa royauté, il a un endroit pour sa royauté. Toi, il est écrit que tu dois quitter ce monde le 7 Adar, le Zayin Adar. Il lui dit, si tu vis un jour de plus, tu vas prendre la place de Yehoshua bin Nun. Et Yehoshua bin Nun, lui, il devait prendre la malchoute, la royauté, au moment d'entrer en Eretz Israël. Donc il lui a dit, c'est pas possible que tu vives plus et tu ne pourras pas rentrer. משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, אין בעיה. אני אכנס לארץ ישראל, ואני אהיה הגבאי של יהושע בן נון. יהושע בן נון הוא יהיה המלך, ואני אהיה הגבאי שלו שמרים לו את התיק, שהולך איתו, שעוזר לו. העיקר אני רוצה להיכנס לארץ ישראל. Alors Moshe Rabbeinu, il a dit à Kadosh Baruch Hu, il lui a dit, ok, il n'y a pas de problème. Moi, je vais pas être le roi, je rentre en Eretz Israël, Yehoshua bin Nun, c'est lui qui va prendre la royauté, et moi, je vais devenir son aide personnelle, c'est moi qui vais lui lever ses sacs, c'est moi qui vais vraiment l'aider, et c'est lui le roi, moi je serai juste une aide à côté. Et donc a commencé ce jour où Yehoshua bin Nun est devenu, a pris la royauté, et Moshe Rabbeinu est devenu son aide personnelle. משה רבנו מחכה בדלת ליהושע בן נון שיצא מהבית. Moshe Rabbeinu, il attendait à la porte que Yehoshua sorte de la maison. משה רבנו דוחף את כולם שיהושע יהיה לו מקום נוח לעבור. יהושע עובר, יהושע הרב, יהושע האדמו"ר, יהושע המלך ומשה רבנו הגבאי העוזר שלו. Donc Yehoshua bin Nun, il commence à pousser la porte pour sortir, et là Moshe Rabbeinu, qu'est-ce qu'il fait? Il pousse tout le monde pour que le Rav puisse, qui a été lui le roi Yehoshua bin Nun, maintenant il puisse se déplacer, et Moshe Rabbeinu vraiment fait son travail d'aide personnelle. Et Moshe Rabbeinu, il fait ça vraiment d'une joie exceptionnelle, il était vraiment content. הגמרא אומרת, אין אדם מקנא בבנו ואין אדם מקנא בתלמידו. אדם לא יכול לקנות לא בבן ולא ברב שלו ולא בתלמיד שלו. La Gemara dit qu'une personne ne peut jamais jalouser ni son enfant ni son élève. מגיעים לבית המקדש, לאוהל מועד, לקודש הקודשים. Donc à ce moment-là, quand ils se déplacent, ils arrivent au Saint des Saints.
מי נכנס? יהושע בן נון, הוא המנהיג, נכנס לקודש Et הקודשים. là, qui rentre, c'est Yoshua bin Nun, parce que c'était lui le roi, maintenant c'était lui le dirigeant du peuple d'Israël. משה רבנו מחכה לו בחוץ. Moshe Rabbeinu, lui, il attendait à l'extérieur. השכינה, הקדוש ברוך הוא מדבר עם יהושע בן נון. Et donc, Akadosh Baruch Hu commence à discuter avec Yoshua bin Nun. יהושע בן נון יוצא, Yoshua sort, שואל אותו משה, מה אמר לך הקדוש ברוך הוא? et Moshe lui dit, qu'est-ce qu'Akadosh Baruch Hu, il t'a révélé? יהושע בן נון אומר לו, הקדוש ברוך הוא אמר לי, לא לך. אם הוא היה רוצה להגיד לך, היה אומר לך. הוא אמר לי, אני לא יכול להגיד לך. Alors Yoshua, il a dit à Moshe, Akadosh Baruch Hu, il s'est adressé à moi, il s'est pas adressé à toi. Si c'est adressé à moi, c'est pour pas que je dévoile. Je peux אמר pas te le משה dire. רבנו והתחיל לבכות ואמר, כי עזה כמוות אהבה קשה כשאול קינה. אמר משה רבנו, הקינה יותר קשה מהמוות, ואהבה שאני אוהב את יהושע בן נון יותר קשה מהמוות, אבל טוב מיתה אחת ולא 1000 קנאות, ביקש מהקדוש ברוך הוא תיקח את נשמתי. Alors Moshe Rabbeinu, il a dit, Kaza, Kamatara, קשה כשאול. Kasha, Kishol, Kina, Rechafer, Rishpesh, Shalitia. Il a dit que la jalousie qu'il avait, elle était extrêmement forte, et l'amour qu'il avait pour Yoshua bin Nun, il était extrêmement fort. Mais il a dit, c'est plus dur de vivre la jalousie que de vivre que de mourir. Donc il a demandé à Kadosh Baruch Hu de prendre sa neshama et de partir. אז קינה היא מתחלקת לשתיים, יש קינה בריאה וטובה, Du coup, la jalousie, elle est vraiment en deux parties. Il y a une bonne jalousie. שמזה אתה לומד, אתה נהיה, אבל לא קינה שלוקחים אותה לרע, אלא קינה שלוקחים אותה לטוב. C'est cette jalousie qui nous permet d'étudier, qui nous permet de faire des bonnes actions, et pas une jalousie qu'on prend du mauvais côté. C'est vraiment pour les bonnes choses. קינה שבונה, קינה שעוזרת, קינת סופרים, שמגדלת, שמחזקת, שמרימה את האדם. Une jalousie vraiment qui permet de se construire, qui permet de s'élever, qui permet de faire des bonnes choses. ויש קינה שיכולה להרוס את האדם ולהביא את האדם לחורבן שאין קשה ממנו. Et il y a une jalousie qui, elle, peut détruire la personne et qui peut l'amener à des états qui ne sont pire, c'est impossible. אנחנו חושבים הרבה זמן בנפש שלנו בעצמנו מושג גדול בחיים שאנחנו רואים את זה 30 שנה שאנחנו רואים אנשים וראינו את המורבי שיחיה רואה אנשים ואת הסבא שלי בבא מאיר, ראינו את הסבא רבי משה אהרון פינטו וחיינו מהיום שנולדנו וראינו בתוך עמי, בתוך האנשים, בתוך כל התרבויות, בישיבות אשכנזיות, באמריקה, בכל המקומות, כל מה שראינו בחיים, אנחנו יכולים לסכם את הדברים שאנחנו רואים בחיים ביסוד גדול שאנחנו חושבים אותו בנפש שלנו. Le Rav dit que ça fait plus de 30 ans qu'il réfléchit, qu'il voit, il a vu son père qui recevait des gens, il a vu son grand-père Baba Meir qui recevait des gens, il a vu son grand-père du côté de Rabbi Moshe Aaron aussi qui recevait des gens, il a vu beaucoup de gens qui venaient prendre des conseils, et il est arrivé à un principe qu'il a réussi il a dit, il est arrivé à un principe qu'il va nous dévoiler. לכל בן אדם יש את הגנים שלו, גנים שבאו לו ירושה מאבא שלו, אמא שלו, סבא שלו, סבתא שלו, לכל אחד מאיתנו יש את הגנים שלו, כל אחד בא עם הגנים שלו. Il a dit chaque personne, elle a ses gènes, elle a son héritage génétique qu'elle a reçu de son père, de sa mère, de ses ancêtres. והגנים אתה מקבל אותם בירושה בין שתרצה ובין שלא תרצה, אתה מקבל את זה, זה בא אליך מאבא, מאמא, מסבא, מסבתא, גנים באים לך ברצון או לא ברצון. Il a dit les gènes, tu les reçois, tu le souhaites ou tu ne le souhaites pas, c'est comme ça vient, c'est de tes parents, de tes grands-parents, ça vient, c'est comme ça, c'est en toi. ויש מצד שני את ההתנהגות של ההורים ואת המשפחה, איך שמתנהגת, שגם זה בא לאדם, זה כמו גנים, אבל גם אדם יורש את התוואים של ההורים שלו, את התוואים של המשפחה שלו. זה כמו ירושה שאדם יורש. יש ירושה של גנים, שזה דבר, גנים בגוף של האדם, ויש ירושה של התוואים ושל ההתנהגות של המשפחה, האבא, האמא, בבית איך התנהגו, הדודים, הדודות, איך התנהגו, שגם את זה, ואת ההתנהגות שההורים התנהגו עם הילדים, גם את זה, יורשים את זה, זה לא גנים, אבל גם זה משהו שנכנס בירושה של האדם. On dit qu'il y a
donc en réalité deux héritages. Il y a un premier héritage qui est dans le corps de la personne, ce sont ses gènes. Ça, c'est ce qu'il reçoit donc de ses ancêtres, une façon de se comporter mais qui est génétique. Et il y a aussi la nature des personnes, la nature des parents, des ancêtres avec qui on a vécu. Et cette nature des personnes avec qui on a vécu, ça aussi c'est un héritage. Et ça aussi ça se transmet de père en fils et ça influence la personne quand elle va vivre. כמו בית, שבבית הזה אבא ואמא תמיד רבים, אז זה לא גנטיקה לילד, אבל הילד יורש מההורים שלו לריב ולהתווכח כל הזמן. Le Rav dit comme une maison où les parents se disputent continuellement. Alors il a dit que c'est vrai que c'est pas dans les gènes, mais à partir du moment où un enfant il voit sans cesse ses parents se disputer, lui aussi après il risque de reproduire la même chose, le même comportement. ילד שרואה את אבא שלו כל היום גונב, משקר, צועק, אז זה נהיה כמו גן, זה לא גן, זה נהיה כמו ירושה שהוא יורש, לצעוק, לשקר, לומר דברים לא טובים כל הזמן. Il dit, un enfant qui voit son père, qui vole, qui ment, qui se comporte mal du matin au soir, il a dit, à force de voir ça, c'est vrai que c'est pas un gène, mais finalement, ça rentre dans sa nature et il reproduira ça automatiquement. ויש דברים שאפילו אדם לא יודע אותם. Il y a des choses que des fois, même la personne, elle ne les sait pas, elle sait pas encore qu'elle les a reçues. ואנחנו אומרים את זה כמה פעמים. יש נשים בהיריון שרוצים לעשות הפלה ובאים ושואלים, אומרים קשה לנו בפרנסה, רוצים לעשות הפלה ושואלים דעת רב, לעשות הפלה או לא לעשות הפלה. תמיד אנחנו אומרים להם, גם אם אתם מדברים עם הבעל, עם רב, עם רופא, הילד בבטן שומע את זה. והילד בנפש שלו נכנס כבר בתת הכרה שלו, שלא רוצים אותו. לפעמים אדם חי בעולם ומרגיש את עצמו לא רצוי ולא מקובל בחברה ולא יודע למה, כי מאז שהוא קטן נתנו לו להרגיש שלא רצו אותו, והוא היה ילד שהוא היה נטל במשפחה, וילד שלא רצו שהוא ייוולד לעולם. אז עוד שהוא בבטן נכנס לילד בראש שלו מחשבה לא טובה, והילד הזה תמיד הולך עם משהו חסר בנשמה שלו. זה לא גנטיקה, אבל זה משהו שבנשמה נשאר לילד, ואדם חי חיים שלמים בחוסר ביטחון, או מנסה להראות את עצמו, או מנסה להוכיח את עצמו, או חי בייאוש, כי הקטנות שלו הייתה ילד נטל על המשפחה, ילד לא נוח למשפחה, ילד לא טוב למשפחה. זה לא גנים, אבל הוא יורש משהו לא טוב מהמשפחה שלו. Le Rav dit que souvent il y a des femmes qui viennent et qui peuvent prendre de conseils parce que elles sont enceintes et finalement elles ne désiraient pas forcément être enceintes, elles attendent un enfant qu'elles ne voulaient pas, peut-être parce que c'était pas le moment, parce que des fois elles n'avaient pas les moyens d'assumer financièrement de faire grandir cet enfant. Et du coup le Rav dit il faut faire très attention parce que même un enfant qui est dans le ventre de sa mère, un bébé qui est dans le ventre de sa mère, il entend tout ce qui se passe, il ressent tout ce qui se passe, et après, il dit ça donne des personnes, finalement, dans la vie, qui ressentent des manquements, un manque d'assurance, qui ressentent des sentiments comme ils se retrouvent pas au milieu de leurs amis, ils ont pas d'amis, ils ont des sentiments de manquement toute leur vie. Pourquoi? Parce que dès l'origine, en réalité, à partir du moment où leur mère était déjà enceinte, on leur a déjà fait ressentir dans le corps de leur mère ce sentiment déjà comme quoi on les désirait pas. Il dit c'est pour ça qu'il faut faire extrêmement attention quand on attend un enfant de jamais faire ressentir ce genre de sentiment parce que ça influence toute la vie de la personne. יש שכל ישר ומחשבה ראשונית שאנחנו חושבים בחיים ורואים בחיים, ויש משהו תת נפשי שבתת הכרה של כל אחד ואחד מהקטנות שלו, שגם אם הוא לא יודע ולא זוכר את זה ולא חושב את זה, זה משהו בתת הכרה בנפש של כל אחד ואחד. Il y a la première pensée que tout le monde pense, ce qu'on voit, ce qu'on pense au jour le jour, et il y a aussi le subconscient de la personne qui ça influence vraiment, qui peut influencer toute la vie, même des choses qu'on pense ne pas savoir, en réalité qui influence tous nos faits, tous nos gestes, tous nos actes et tous nos sentiments toute notre vie. זה אצלי, אצלך, אצלו, אצל כל אחד יש איזה משהו מהרגע שעוד היה בבטן של אמא שלו, כמו שהגמרא אומרת, רבי יהושע בן חנניה אשרי הולדתו, הוא נהיה תנא גדול בזכות זה שאמא שלו הייתה בהיריון, והיה בעיר של 60 בתי כנסיות, והייתה הולכת מבית כנסת לבית כנסת לשמוע שיעורים ותפילות, והוא זכה להיות תנא בזכות אמא שלו.
עוד שהילד בבטן הוא שומע, ועוד שהילד תינוק הוא שומע מה ההורים מדברים, וזה עמוק עמוק בתת הכרה שלו, בנפש שלו, עמוק הדיבורים, הילד טוב, הילד לא טוב, הילד מוצלח, הילד לא מוצלח, לא רצינו את הילד הזה, כן רצינו את הילד הזה, הילד הזה נולד בלי רצון, כן רצון, ופתאום ילד חי, אדם חי כל החיים שלו עצוב, מדוכא, מיואש, זה משהו עוד שהוא לוקח איתו מהזמן שהוא היה תינוק. Le Rav il a raconté une histoire qui est écrite dans la Gemara qu'il y avait une personne qui était devenu un très grand, un gadol exceptionnel, un grand sadique. Il a dit pourquoi? Parce que sa mère, elle avait 60 synagogues dans sa ville et elle allait de synagogue en synagogue pendant qu'elle était enceinte et elle voulait vraiment que son fils y soit attiré par ça, par la doucha, par la sainteté, et donc elle a eu le mérite d'avoir un enfant qui est devenu d'une grandeur exceptionnelle dans la religion. Il dit que quand une personne, quand elle est petite, on commence à lui faire ressentir des choses que par exemple, il n'était pas forcément voulu au moment où il est venu, tout ça. Après, cette personne, elle peut avoir des dépressions, des angoisses, des mauvais sentiments, mais tout ça, c'est des choses qu'on lui a insufflées alors qu'elle était petite et qui restent dans son subconscient jusqu'à la mort. יש לנו את החיים שיושבים על השולחן, כולנו לבושים יפים, שעונים יפים, מדברים, צוחקים, וכל אחד יש לו מה לומר, ויש את הפנים של כל אחד ואחד שהוא יודע, אדם יודע צרת ליבו, את המקומות החשוכים בנפש שלו. Il dit, il y a tout ce qu'on voit ici, tout le monde est bien habillé, tout le monde a une belle montre, tout le monde est bien assis ici autour de la table, et ça c'est ce qu'on voit. Et il y a des choses que chacun a son petit coin d'obscurité dans sa vie, et chacun a des petites amertumes qui peuvent influencer sa vie, sa façon de se comporter. אז יש לנו שתי דברים, את הגנים שיורשים מההורים, אחד הגנים שלו עצבני, אחד הגנים שלו עצוב, אחד הגנים שלו כך, כל אחד מהגנים שבא מההורים והסבות והסבתות שלו, שזה ירושה שיורשים, ויש ירושה שנייה שיורשים את הדיבור, את ההתנהגות, יורשים את העצבים ואת השמחה ואת הדאגה ואת ההתנהגות של האבא והאמא והמשפחה. זה שתי ירושות שיורשים בין ברצון בין בלא ברצון. Du coup, donc le Rav, il conclut, il dit qu'il y a donc deux choses qu'on hérite de nos parents. Il y a les gènes, donc on peut avoir des gènes par exemple de quelqu'un d'énervé, ou des gènes de quelqu'un de triste, ou des gènes de quelqu'un d'angoissé. Et il y a à part ça la nature des personnes avec qui on a vécu. Et il dit que ces deux choses, on les reçoit et on les récupère, que ça soit avec volonté ou sans volonté, c'est des choses qui viennent automatiquement influencer notre comportement et notre façon de vivre. אבל צריך גם לדעת שהחיים שלנו, אנחנו חושבים את זה הרבה שנים בנפש שלנו, החיים שלנו זה כמו תנור. Le Rav dit, il faut savoir que notre vie, c'est comme un four. ובתנור רוצים להכין עוגה. Dans ce four, on a envie de préparer un gâteau. מה שמים בתוך העוגה, בתוך הסיר, שמים קמח, ושמים סוכר, ושמים שוקולד, ושמים דברים, מערבבים את הכל ושמים בתנור ומדליקים את התנור. Qu'est-ce qu'on met dans ce gâteau? On met du sucre, du chocolat, de la farine, on mélange tout ça, et après, on met ça dans le four. החיים שלי ושלך ושל כל אחד ואחד זה התנור. La vie de chacun, c'est comme un four. בתנור הזה נכנס הגנים של האבא והאמא והסבא והסבתא, ונכנס מה שההורים הורישו לנו בכעסים ובשמחות ובהתנהגות ובמידות, את שתי הירושות, ירושות של הגנים והירושות של ההתנהגות שהם התנהגו. Et dans ce four, donc on met les gènes qu'on a récupérés de nos parents, de nos grands-parents, de nos arrière-grands-parents, et aussi la nature, la façon dont ils se sont comportés, les joies, les énervements, les tristesses, tout ça, ça se mélange. וכל זה נכנס לתוך החיים של כל אחד מאחד מאיתנו, בתנור של החיים של כל אחד, בתנור בראש, בלב, בכבד, בתנור של כל אחד ואחד. Et dit tout ça, ça rentre dans le four de chacun d'entre nous. Et une fois, c'est le four de la tête, le four du cœur, le four du foie, et tout ça, ça se mélange dans la vie de chacun. וכל אחד איך שמדליק ושם את התנור שלו באיזה חום ובאיזה קור, ואיך מכוון את התנור שלו. Et c'est chacun en fonction de la température qu'il met dans le four, un peu plus chaud, un peu plus froid, en fonction de la façon dont on dirige ce four. לא משנה מה הגנים ומה ירשת מפה ומפה. Ça ne change pas ce que les gènes qu'on a reçus et l'héritage qu'on a reçu comportemental. אתה יכול בכל אופן, בכל מצב,
לנסות להוציא את העוגה הזאת פחות או יותר נורמלית וטובה שאתה יכול לאכול אותה. On peut en réalité sortir ce gâteau en fonction de la façon dont on dirige le four, à peu près correctement, à peu près bon, à peu près en fonction de comment on organise, comment on fait cuire ce gâteau. אתה יכול מראש להתייאש ולומר, אבא שלי לא בסדר, אמא שלי לא בסדר, הגנים לא בסדר, ולשרוף את העוגה ולשים את זה על החום הגדול ביותר שישרף מההתחלה, או לשים את זה על קור שבכלל לא יתבשל, או שלעשות את זה פחות או יותר אכיל ואפשר לאכול את זה. Il dit il y a deux possibilités. Ou bien on se dit voilà dès le début moi mes gènes ils sont mauvais, j'ai reçu j'ai un patrimoine génétique qui est catastrophique, mes parents ils sont nerveux, ils se comportent mal et du coup dès le début quand le gâteau il rentre dans le four on le brûle, ou bien même pas on se met à monter la température, on a tellement abandonné que le gâteau jamais il va cuire, il va rester froid. Ou bien on se dit quoi? Non, l'autre solution c'est quoi? C'est d'essayer de jouer avec la température, de jouer avec les gènes, le patrimoine génétique et la nature qu'on a récupéré et d'essayer de sortir un gâteau quand même à peu près correct. יוסף הצדיק נולד מגנטיקה, מירושה של קינה שאימא שלו קינתה מלאה. Yosef Hatzadik, comment il est né? Il est né finalement d'un gène de sa maman, de Rachel, qui était jalouse de Léa. למה ללאה יש ילדים ולה אין ילדים? Pourquoi Léa, elle avait pu avoir des enfants, et Yosef et Rachel, elles n'arrivaient pas à avoir d'enfants? הוא היה צריך להיות עם טבעים של לקנות באחים שלו, הם מקנים בו, הוא מקנה בהם חזרה, לנקום בהם, לשנוא אותם. Il dit, Yosef, normalement, il aurait pu avoir la même nature que sa mère, d'être jaloux de la même manière qu'eux étaient jaloux de lui, de vouloir se venger de ce qu'ils lui ont fait. Il aurait pu les détester. לא, הוא לא עשה את זה, הוא לא נקם בהם, הוא התנהג אליהם הטוב ביותר, הוא כיבד אותם הטוב ביותר, הוא לא עשה שום דבר מהגנים שהוא קיבל ומהירושה שהוא קיבל מאמא שלו, ותקנא רחל בלאה, הוא לא ירש משם כלום. את זה הוא בישל את זה במקום הנכון ביותר, להשתמש בזה בצורה הנכונה ביותר. Il a dit, Yosef, il s'est jamais mal comporté, jamais il s'est vengé de ses frères, de ce qu'ils lui ont fait. Il les a honorés au plus haut titre, il s'est comporté vraiment de manière exceptionnelle avec eux. Il a dit pourquoi? Parce que de ce gène qu'il a reçu de sa mère, de cette jalousie qu'elle avait envers Léa, non, il a fait attention, il a dit, il a su jauger la bonne température pour se comporter correctement et ne pas tirer le mauvais de ce gène qu'il avait de sa maman. Le Rav dit qu'il y a un midrash qui fait peur, et il a dit ça fait peur même de le citer. Il y avait un très grand roi en Israël. Quand il a entendu que le peuple d'Israël sortait d'Égypte, מי זה האיש הזה שעלה לשמיים, דיבר עם אלוקים, מוריד את התורה? מי זה האיש הזה? Il a dit, je veux savoir qui c'est Moshe Rabbeinu, qui est cet homme qui est monté au ciel, qui a fait descendre la Torah. Je veux savoir qui est cet homme. אמר אותו מלך, אני לא אגלה מה אני רוצה. הוא לקח את הצייר הכי טוב שהיה במדינה, בארץ כנען, בארץ ישראל, ואמר לו, לך, יש איזה מישהו, תצייר לי אותו, והוא לא גילה לו מי זה האיש הזה. אמר לו, תצייר לי את משה שנמצא במדבר עם בני ישראל. Donc, du coup, ce roi-là, il a pas dévoilé ce qu'il voulait vraiment, mais il a pris un très grand peintre, un très grand artiste dessinateur, et il lui a dit, va voir ce Moshe et va me le dessiner, je veux savoir à quoi il ressemble. צייר את הציור, את הפנים של משה, הלך למדבר, חיכה למשה פה, צייר בדיוק את הפנים של משה. Il est parti dans le désert et il a dessiné, il attendait Moshe à droite, à gauche, jusqu'à qu'il arrive à faire un dessin exact de Moshe Rabbeinu. הביא את התמונה למלך. Il a ramené donc ce dessin au roi. המלך לא גילה מי זה בתמונה, והוא הביא כמה אנשים שמומחים לחוכמת הפרצוף, שיודעים בדיוק להגיד מה השפתיים של האדם אומרים, מה הגבות של האדם אומרים. הרי יש חוכמת הפרצוף, יש חוכמת הכף, יש חוכמת הפרצוף, יש חוכמת הגוף, מתי שיש לאדם זעזועים בגוף, או
הרגשות בגוף. אדם יכול להרגיש, מי שיודע על פי הקבלה ועל פי תורת הסוד ועל פי גם תורות שיש בגויים בזה תורות. מהפנים אפשר לדעת מה אדם, מהיד אפשר לדעת מה אדם. אדם בגוף שלו מתזוזות שהוא מרגיש, הוא יכול להרגיש מה עומד לקרוא, מה קורה. יש חושים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו איך להרגיש. המלך הלך הביא כמה מומחים לחוכמת הפרצוף ואמר להם, מי זה האיש הזה? תגידו לי מי האיש הזה, והם לא ידעו שזה משה. Le roi, donc, il a pris ce dessin et il l'a amené à des personnes qui étaient spécialistes de ce qu'on appelle l'intelligence de la face. C'est-à-dire qu'en voyant la face des personnes, elles arrivaient à savoir cette personne qui elle est vraiment, son comportement. Ils savaient vraiment, en voyant sa face, en voyant la face des personnes, qui elle était. Et du coup, il leur a amené ce dessin. Eux, ils savaient pas que c'était Moshe Rabbeinu. Et il leur a dit, voilà, dites-moi qui c'est. האיש הזה הסתכל על משה, אמר לו, האיש הזה גנב, שקן, רמאי, נוכל, צבוע, שודד, רוצח, הכל. זה הפנים של האיש הזה. Alors du coup, cette personne qui a analysé la face, elle a dit, cette personne-là, c'est un voleur, un escroc, un menteur, un brigand, une catastrophe. המלך אמר, זה אדם שאני משלם לו משכורת, הוא שקרן, תקחו אותו לבית סוהר. Alors, le roi... Oui, כן. המלך אמר למי? על הצייר? על הצייר ועל חוכמת הפרצוף, שתיהם תיקחו אותם לבית סוהר. Ok, le roi il a dit, ok, ces deux-là, c'est pour eux, le dessinateur, je l'ai payé, et l'autre, je le paye pour analyser la face des gens. Ces deux zéros, prenez-les en prison. שלחו צייר אחר. Ils ont envoyé un autre dessinateur. מצייר בא, מביאים אנשים אחרים, אותו דבר, גנב, שקרן, רמאי, צבוע, רוצח, הכל. Il revient avec le dessin, il revient aussi encore une autre personne qui analyse la face, et la personne qui analyse la face, il a dit la même chose, encore voleur, menteur, המלך אמר, גם הם לבית סוהר, לשלוח 3. Le roi, il les a envoyés aussi en prison, il renvoie la troisième équipe. השלוש גם מצייר, מביא אותם תמונות, גנב, שקרן, רמאי, צבוע, הכל. Et la troisième équipe, il s'est passé exactement la même chose, il a dit aussi voleur, menteur. המלך אמר, אפשר לטעות פעם אחת, פעמיים, 3 פעמים, אי אפשר לטעות. המלך אמר, אני לוקח התמונות והולך לפגוש את משה רבנו. Alors, le roi, il a dit, on peut se tromper une fois, 2 fois, mais 3 fois, c'est pas possible de se tromper. Qu'est-ce qu'il a dit? Le roi, il a dit, je vais prendre ces trois dessins et je vais partir moi rencontrer Moshe Rabbeinu. הגיע המלך למדבר, מבקש לפגוש את משה רבנו, עם 3 תמונות, עם כל הציירים, עם כל האנשים שמבינים בפרצופים. Donc du coup, le roi est arrivé dans le désert et il dit, voilà, je veux rencontrer Moshe Rabbeinu et je veux le rencontrer avec les dessins que j'ai dans ma main, avec les personnes qui analysent la face et avec les dessinateurs. אומר המלך למשה, אתה משה הגדול, איש האלוקים, איש קדוש, עלית לשמיים, ראית את אלוקים, הורדת את המן, תראה מה אומרים עליך. Alors, il lui a dit, le roi, il s'adresse à Moshe, il lui dit, voilà, c'est toi qui es monté au ciel, t'as descendu la Torah, t'as fait descendre la manne sur le peuple juif dans le désert, t'es vraiment quelqu'un d'exceptionnel, regarde, voilà ce qu'on dit sur toi. אמר לו משה מת, יש לי יצר הרע קשה לגנוב, יצר הרע קשה, כל העבירות שאתה אומר יש לי יצר הרע, כל התוואים שאתה אומר יש לי את זה, אבל אני נלחם לעצור את עצמי בכל הדברים. Alors Moshe Rabbeinu, il lui a répondu, il lui a dit, en réalité, j'ai tous ces Yetzirara, j'ai tous ces mauvais penchants de voler, d'escroquer, tout ce qu'il a dit, c'est vrai. Mais par contre, je les combats du matin au soir. לא משנה מה קיבלת ירושה מהאבא שלך ומהסבא שלך, לא משנה מה קיבלת ירושה. אתה יכול לקחת את עצמך, ועם מה שיש לך, לעשות מעצמך את ההוגה הטובה ביותר מכל ההוגות כולם. Peu importe ce que tu as reçu dans ta génétique, la nature que tu as eu en héritage de tes parents, de tes ancêtres. Toi, tu dois te prendre en main et arriver à prendre la jauge et à faire le meilleur gâteau de toi. אדם צריך לקחת את התורה, לקחת את המידות, לקחת את כל מה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, ולבנות את זה כלים לעזור לנפש שלו, איך להתמודד עם כל ההתמודדויות של החיים. כי כל אחד יש לו התמודדויות שהן לא פשוטות. לכל אדם בחיים שלו יש התמודדויות שלא פשוטות. מי שחושב שהוא קם בבוקר והוא קם לחיים שהכל נוח והכל טוב, הוא טועה טעות חמורה. לכל בן אדם יש מסלול חיים שזה מסלול מלא מהמורות ומלא התמודדויות קשות ביותר. וכל אדם צריך לקחת את הכלים שהוא קיבל מההורים שלו, מהאהובות שלו, ולקחת את הכלים של התורה, את הכלים של המצוות,
ולקחת את זה איך להתמודד, לעבור את ההתמודדויות של החיים. Le Rav dit que chaque personne, elle doit prendre la Torah, elle doit prendre les ustensiles qui sont dans ses mains pour pouvoir se combattre toutes les épreuves et tous les obstacles qu'il va avoir dans sa vie. Il a dit, si une personne, elle croit qu'elle va se réveiller le matin et que tout est rose, il a dit, ça n'existe pas, ça n'existe pour personne. La vie, elle est faite d'obstacles pour tout le monde et on doit prendre les ustensiles qu'on a dans nos mains, on doit prendre la Torah, on doit prendre les mitzvot, les bonnes actions pour pouvoir passer tous ces obstacles, passer toutes ces épreuves et pouvoir aller de l'avant. אמרנו השבוע ביום ראשון ובמוצאי שבת בשיעור במרוקו דבר שיש בו מוסר גדול. כל אדם יש לו כל מיני החלטות בחיים שצריך להחליט. Le Rav dit que chaque personne dans sa vie, elle doit prendre pas mal de décisions. אמרנו אתמול בלילה בשיעור שכל בן אדם מחליט 35,000 החלטות ביום. כל בן אדם רגיל, ממוצע מחליט 35,000 החלטות ביום. בן אדם רגיל פשוט, לא מדברים על מנהל גדול ועל איש עסקים גדול שיש לו הרבה החלטות. אדם נורמלי בחיים מחליט 35,000 החלטות ביום. Le Rav dit que une personne, chaque jour, elle prend 35 000 décisions. Il dit, après, c'est pas un grand dirigeant, ça encore, ils peuvent encore plus de décisions à prendre, mais chaque personne dans sa journée, elle prend 35 000 décisions. רק על אוכל. כשאדם אוכל ושותה, הוא מחליט 227 החלטות ביום, לאכול או לאכול, לשתות לא לשתות, אני אוכל את זה, לא אוכל את זה, 227 החלטות ביום, רק בעניין אוכל. Rien que au niveau de la nourriture, une personne, elle prend 227 décisions dans la journée. Est-ce que je mange, je bois pas, je prends ça, je bois ça, je mange ça, je mange à quelle heure? Ça, rien que ça génère 227 décisions par jour pour une personne. המוח של האדם כבר בסוף היום עייף מהחלטות שהוא צריך להחליט. 35,000 החלטות. וזה עוד לא דברים גורליים, דברים נורמליים. לקנות, לא לקנות, לרדת, לא לרדת, לענות לאיש הזה, לא לענות לאיש הזה. הנפש כבר עייפה, 35,000 החלטות ביום. Le Rav dit que donc le cerveau d'une personne est déjà vraiment fatigué parce que la personne, elle prend déjà 35 000 décisions avant de commencer, quoi. C'est une journée normale. Est-ce que je réponds à cette personne? Je ne réponds pas. Est-ce que je fais ci? Je vais au travail. Je vais pas au travail. Je réponds à ma femme. J'aide ma femme. Je fais ça. Je fais ci. Tout ça, c'est 35 000 décisions. Et donc, le cerveau de la personne, automatiquement, à la fin de la journée, il est fatigué. כל אדם מסתכל על עצמו כבר הוא עייף, כמה אפשר לחשוב, עייף, אפילו לא שם לב, עייף, עייף לא מהגוף עייף, עייף מהראש כבר עייף, עייף, הראש מעייף את כל הגוף מרוב המחשבות. Il dit chaque personne, elle est déjà fatiguée en réalité à force de penser, de réfléchir, de prendre des décisions. La tête de la personne, elle est fatiguée. אמרנו השבוע דבר שיש בו מוסר גדול, צריך לדעת. לפני שאדם לוקח החלטה, הוא נמצא בלחץ נפשי גדול ביותר. גם אם זה לא החלטה גדולה. כל החלטה שאתה גורר אותה ולא לוקח אותה, אתה בלחץ. Le Rav dit que chaque décision qu'on doit prendre, et qu'on ne prend pas tout de suite, c'est une décision qu'on décide de mettre de côté pour réfléchir et prendre cette décision plus tard. Il dit que ça entraîne un stress à la personne. ברגע שאתה כבר לוקח את ההחלטה, גם אם היא טובה לא טובה, כבר אין לך את הלחץ שלפני ההחלטה. Il dit qu'à partir du moment où tu prends la décision, que cette décision elle soit bonne ou moins bonne, déjà tu as évacué ce stress et donc tu te sens mieux. מתי שההחלטה עוד באוויר, כן, לא, אני אקנה, לא יקנה, יתחתן, לא יתחתן, ייסע, לא ייסע, אני אטוס, יכין את התיק, לא יכין, אדם נמצא בלחץ. ברגע שאדם כבר החליט, הלחץ של ההחלטה ירד ממנו, הוא כבר בפנים, הוא כבר התחיל ללכת בפנים. Il dit qu'à partir du moment où une personne, elle est en train de réfléchir, je voyage pas, j'achète pas, je me marie pas, tout ça, ça entraîne des stress. À partir du moment où tu as pris la décision, c'est fini, t'es dedans. Que la décision, elle soit bonne, pas bonne, c'est bon, le stress, il est évacué et c'est parti. לכן אדם צריך להשאיר את ההחלטות, אדם צריך להשאיר את הדברים ביד התורה, ביד תלמידי חכמים, ואדם שעושה שאלת רב, גם אם הוא נכשל, מי נכשל? הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא צריך לפרוע את הצ'ק הזה. יש לאדם ערבות מהקדוש ברוך הוא מתי שהוא עושה שאלת רב. C'est pour ça qu'il dit que la personne, avant de prendre des décisions, elle doit demander à des rabbanim, à des talmidei chachamim. Et il dit des fois, on peut poser la question à un rab, et finalement, on voit qu'il y a un obstacle. Il dit, mais c'est pas un obstacle. Il dit, c'est quand il a demandé au rab, c'est comme s'il a demandé à Kadosh Baruch Hu. Le chèque, finalement, c'est qui va devoir le remplir et rembourser cet obstacle? C'est à Kadosh Baruch Hu. C'est dans les mains d'Akadosh Baruch Hu. וגם אם אדם לא רואה מהר את הישועה בדברים, הישועה מחכה לו לזמן שבאמת הוא צריך את הישועה.
Il dit même si une personne, elle ne voit pas tout de suite la délivrance dans la chose, parce que dans une chose pour laquelle il a demandé, alors à ce moment-là, il ne faut pas qu'il croie que c'est fini. Elle l'attend à un certain endroit, à un certain coin, et à ce moment-là, il aura sa délivrance. מישהו רוצה לשאול משהו, רבי ירמיה? רבי ירמיה צדיק, מי רוצה לשאול? רב ביטון צדיק מבריסל, תספרו לנו על בריסל. ברוך השם. מה יש בבריסל? יש בית כנסת, בית כנסת, ברוך השם, יש הרבה יהודים. כמה יהודים? כמה יהודים? יש בערך 10,000. רק שהם לא... יש הרבה... אסימיליאציה. התבוללות. כן. יש רק מסעדה אחת כשרה ו... 10,000 יהודים מסעדה אחת. שיקחו קצת מצרפת מסעדות. יש פה יותר מדי. בחנות אחת. צריך לחזק את בריסל. מי רוצה לשאול, לומר, איפה רבי יונתן ביטון הצדיק? מי רוצה צדיקים עוד לשאול, לומר דבר? בבנימין טוב צדיק. בבנימין אמרנו בשבת דבר מפחיד. כתוב שראובן היה בכור, ויוסף היה בן של רחל. כתוב בספרים הקדושים דבר מפחיד ביותר, שלאה היה לה 6 ילדים, בילה 2 ילדים, זילפה 2 ילדים, ולאה עוד פעם נהייתה בהיריון. ולאה אמרה, יהיה לי 7 ילדים, בילה 2 ילדים, זילפה 2 ילדים, לאחותי רחל יהיה ילד אחד. מה עשתה לאה? מחלוקת. חלק מהראשונים אומרים, התפללה שהבן שהיה לה בבטן התהפך לבת, וזה היה דינה. וחלק מהמפרשים אומרים, האבן עזרא בתוכם ועוד ראשונים, שהעיבור של רחל, של לאה, עם התינוק שהיה לה, עבר לבטן של רחל אימנו. ורחל אימנו, תחילת העיבור היה אצל לאה, וזה עבר לרחל. ולכן איך רחל קרא ליוסף? יוסף היא השם בן אחר, כי בכל אסף השם חרפתי. זה לא הבן שלי, איפה תחילת העיבור היה? אצל לאה, רק אסף השם חרפתי שלא יהיה לי ילד אחד ויהיה לי 2. זה פחד. ומתי שבנימין נולד, היא אמרה, בן עוני זה הבן היחיד שיש לי, כי יוסף זה בא מלאה. זה דבר שפחד לומר כזה דבר. זה מובא בראשונים. כבודו צדיק, ישועה גדולה, זה הגיס שלכם. אני מתפלל עליך כל יום. מהיום שדיברנו שמה. Depuis le jour où on a parlé là-bas. Je peux poser une question? Oui. Il a dit que Yosef, il est né de la jalousie. Oui. Et alors, comment ça se fait qu'on apprend de Yosef aussi que lui, il est protégé de tout ce qui est Aïnara et tout ça, malgré qu'il vient de... איך כתוב יוסף שלא פוגע בו עין הרע? הוא אמר, יוסף הוא נולד מהקנאה, זה מה שהרב אמר, זה ככה הוא הבין, זה השאלה שהוא אומר. הוא אומר שיוסף נולד מהקנאה של רחל ללאה, ואיך יכול להיות שיוסף שהוא נולד מהקנאה, שכביכול זה כמו עין הרע, בגלל שזה עין צרה שיש קנאה, והוא שמור מהעין הרע. משום שהוא עבד על עצמו ידע צדיק. מי שעושה למישהו עין הרע פוגע בו. אדם שלא עושה לאף אחד עין הרע לא יפגע בו. יוסף לא עושה לאף אחד עין הרע, אז עין הרע לא פוגע בו. Il a dit, comme Yosef, lui, il a travaillé sur lui pour ne pas être jaloux, pour ne pas voir le mal vers les autres et ne pas avoir d'Aïnara sur les autres. Alors l'Aïnara, il ne pouvait pas l'attaquer à lui. Il a dit, c'est pour ça, il a dit qu'il faut savoir que quand une personne, elle fait attention et elle n'a pas d'Aïnara pour les autres, alors elle ne peut pas avoir d'Aïnara, elle est tranquille, elle est protégée. Celui qui ne fait pas d'Aïnara aux autres, il n'en aura pas, il aura rien de l'Aïnara, et celui qui fait, il doit avoir peur parce que lui, il pourra avoir de l'Aïnara. ואותו דבר בלשון הרע. עכשיו בן אדם יושב ואומר על פלוני לשון הרע, צריך לדעת שבאותו רגע מישהו בעולם יושב ומדבר עליו לשון הרע. אתה לא תדבר, לא ידברו עליך. אתה תדבר באותו דקה שאתה מדבר לשון הרע, מישהו במקום אחר מדבר עליך.
Il dit la même chose pour le Lashon Hara. À partir du moment où une personne parle sur une autre personne, à ce même moment dans le monde, quelqu'un dit du Lashon Hara sur lui. Si une personne elle fait attention à ne pas dire de Lashon Hara sur les autres, on ne dira pas de Lashon Hara sur lui. Si une personne elle dit du Lashon Hara sur les autres, on dit du Lashon Hara sur lui. פרדי הצדיק, אני אוהב אתכם, ידעו, יש לנו שמחה גדולה שפרדי פה בבית שלכם. פרדי צדיק. פרדי עושה חסד באוקראינה, מציל יהודים, כמה יהודים הוא הציל, כמה יהודים. רוברט, כמה יהודים הוא הציל? אלפים של יהודים הוציא אותם מהמלחמה. אלפים של יהודים הוציא אותם מאוקראינה, הציל אותם. Il a fait sortir des milliers de juifs pendant la guerre en Ukraine, il sauve beaucoup de juifs. כבוד הרב, יש עניין שהורה יכול לעשות לילד שלו עין הרע. ודאי. ויש עניין גדול בזה מאוד, זאת אומרת, ואז דיברנו גם עם רוברט, ואז דיברנו גם עם כבוד הרב, שהורה שצריך לדבר על הבן שלו, על הילד שלו, הוא סומך בהשם, זאת אומרת... יגיד, הילד שלי חכם כי השם נתן לו שכל, הילד שלי יפה כי השם נתן לו שכל, אדם יגיד פלוני עשיר כי השם נתן לו כסף. אם קושרים את ההצלחה לאדם, את היופי לאדם, את החוכמה לאדם, עשית לילד של... תגעת באדם בעין הרע. Il a dit, le Rav, à partir du moment, lui, il a dit des fois des parents peuvent causer du Aïn Hara à leurs enfants. Et il a dit que pour ne pas qu'il y ait de l'Aïn Hara sur n'importe quoi dans le monde, il faut dire que cette chose, elle est venue d'Akadosh Baruch Hu. Par exemple, une personne qui réussit, il dit la réussite, c'est Akadosh Baruch Hu qui l'a envoyé. Une personne a une belle voiture, il dit c'est Hachem qui m'a envoyé cette belle voiture. Même si je la mérite pas, Akadosh Baruch Hu il l'a donné. Il a une bonne nourriture, il dit c'est Akadosh Baruch Hu qui m'a envoyé cette nourriture. Si on attache la réussite à Akadosh Baruch Hu, on se rend compte que toute cette réussite, elle vient d'Akadosh Baruch Hu, alors il peut plus y avoir d'Aïn Hara. Par contre, à partir du moment où une personne, elle dit je réussis parce que moi je suis fort, parce que moi je suis bon, parce que je suis le meilleur, alors à ce moment-là, il peut avoir l'Aïn Hara. Ken Sadik, Ken. Est-ce que tout à l'heure il a dit qu'il valait, quand on ne prenait pas de décision, ça crée du stress. Oui. Mais est-ce que parfois de prendre une mauvaise décision, même très vite, ça ne crée pas beaucoup plus de stress après, comme les frères de Joseph qui ont pris la décision d'agir mal avec lui, finalement toute leur vie ils en ont souffert. כבוד הרב אמר שלפעמים לא לקחת החלטה זה גורם לחץ. אז הוא אומר לפעמים לקחת החלטה רעה זה גם יכול לגרום עוד יותר לחץ בגלל גם אם אדם לקח החלטה רעה, לא של טעות, ייסוג ממנה לאט לאט. לא לקחת החלטה זה הרבה פעמים יותר בעיה מלחכות בלי החלטה. גם אם טעית, אנחנו אומרים זה על עצמנו בישיבה, בלי עין הרע יום הישיבה זה גדול, זה בכל העולם, אולי 98% מהדברים שעשינו נכשלנו, אולי 2 דברים הצלחנו. מי שלא עושה הרבה דברים ונכשל לא יצליח בקצת דברים. Il dit le Rav, même quand on prend une mauvaise décision, il a dit c'est pas grave parce qu'après on peut arriver à s'arranger avec cette mauvaise décision. Il a dit que la yeshiva aujourd'hui, il parle de la yeshiva de Shuvah Israël, aujourd'hui c'est quelque chose d'exceptionnel dans le monde, il y a 80 Bate Midrashot, c'est vraiment très grand et c'est une excellente réussite. Mais le Rav il dit que sur 100 choses qu'il a faites, il y a des fois il y a seulement 2 décisions bonnes qu'il a prises sur 100. Mais en réalité s'il n'avait pas pris ces 98 mauvaises décisions et il n'avait pas pris les décisions rapidement, bah il n'aurait pas réussi à construire ce qu'il a réussi à construire. גם אם תיכשל כל אדם בהחלטה תיסוג לאט לאט, להישאר על אותו מקום ולא לעשות כלום זה הדבר הקשה ביותר. תיכשל תחזור אחורה לאט לאט. Il a dit même si tu te prends un obstacle et tu recules, après c'est pas grave, au moins tu as cette nature de prendre des décisions et finalement c'est ce qui va te permettre d'avancer. Alors qu'une personne qui ne prend pas de décision, elle reste comme ça dans les airs et elle stagne et elle n'avance jamais. סיפרנו באחד השיעורים, היה פרופסור גדול פעם בקופנהגן, שקראו לו או, ככה קראו. למה? הוא היה נוסע בכביש, מגיע לצומת, אומר, אני אסע ימינה? לא, אולי שמאלה. שמאלה? לא, אולי ימינה. כל צומת שהוא היה מגיע, היה יושב שם 3 שעות או.
כל דבר שהיה עושה או, והוא מת עם או בלי כלום. Il a dit une fois, il y avait un grand professeur qui à Copenhague, on l'appelait Oh, parce qu'à chaque fois qu'il arrivait à un carrefour, il disait ou bien je vais passer à droite ou à gauche. Et toujours il disait Oh, ça veut dire ou là, ou là, ou là, ou là. Il est mort, il a jamais rien réussi dans sa vie parce qu'il a jamais pris de décision. תיכשל, תתקן את זה, תיסוג לאט לאט. אבל ודאי שאדם נעשה שטויות. אבל אם צריך לקחת החלטות שאתה רואה הכל, זה דבר שהוא הגיוני ודבר שהוא גם צריך להבין מה זה הגיוני. הגיוני זה צריך גם מודד של כל אדם מה זה הגיוני. בשביל אדם אחד הגיוני לשתות בקבוק יין, בשביל אדם הגיוני זה לא לשתות כוס יין. תלוי הגיוני מה זה הגיוני. Il a dit il faut bien sûr prendre des décisions qui sont quand même mesurées. Il a dit bon après chaque personne elle a sa mesure. Une personne, elle va trouver que boire une bouteille de vin, c'est mesuré, c'est réfléchi. Une autre personne, elle va dire non, même une moitié de verre. Oui, si je dois rouler derrière, je vais pas la boire. Il a dit bon, mais dans tous les cas, il faut prendre des décisions. כל אדם צריך לעשות לעצמו איזה מבחן בחיים, מה היכולות שלו, מה הגבולות שלו, וכל אדם צריך לדעת פחות או יותר לעשות איזה שאלון לעצמו, איפה הוא נמצא בחיים ואיפה הוא נמצא במצב שלו. זה לא כולם אותו דבר, לא לכולם יש אותו כוח, לא לכולם יש אותו דחפים, לא לכולם יש אותו מרץ. כל אחד צריך לעשות שאלון פחות או יותר, מה השאלון שלו ומה הקריטריונים שלו, ועל פי זה להתקדם בחיים. Il dit que chacun il doit finalement se fixer des objectifs dans la vie en fonction de ses forces, en fonction de ses faiblesses. Il a dit chaque personne n'a pas toutes les personnes n'ont pas les mêmes forces, n'a pas la même puissance, n'a pas la même intelligence, mais en fonction de ce que la personne ressent en lui, elle doit décider de se fixer des objectifs et de se fixer un chemin. Et en fonction de son objectif, d'essayer d'atteindre par ce chemin ses objectifs. והרבה זה תלוי בהורים. ההורים יש להם הרבה חלק בכל מה שקורה עם הילדים. Il dit, et beaucoup de ces choses et de la façon dont on va se comporter, finalement, ça dépend des parents. הרבה אנשים מתוכנו באו או מהורים שבאו מעלייה, או מאנשים שבאו מהשואה, או מאנשים שרק נלחמו איך להביא לחם לבית, ואז לא ידעו איך לתת את הכלים הטובים לילדים. אז כולם גדלו מי כך, איך כך, מי גנב כך, מי עשה כך, מי למד כך, והחיים התגלגלו בצורה לא פשוטה. אבל היום עם ההתמודדויות של היום יש מחויבות גדולה להורים לתת כלים לילדים, איך הילדים יתנהלו בצורה נכונה ואמיתית, בחינוך, ביראת שמיים, בהתנהגות, בהשכלה. אדם צריך להשקיע בזה הרבה, ואת עמלנו אלה הילדים. Il dit que beaucoup de personnes parmi nous, nos parents, quand ils sont arrivés de là où ils sont arrivés, certains de la Shoah, certains d'autres du Maghreb, les parents, quand ils sont arrivés, c'était une vie qui était un peu difficile, donc du coup, on regardait beaucoup ce qui se passait chez les autres et on comparait, et du coup, ils nous ont un peu insufflé cette façon de se comporter. Mais il dit qu'aujourd'hui, la vie, elle est beaucoup plus difficile que ce qu'elle était d'antan, avant, et il dit que désormais, on doit vraiment faire attention aux ustensiles qu'on va donner à nos enfants pour pouvoir se comporter, pour pouvoir grandir et pour pouvoir se développer. Juste poser une question. Quand il a parlé de la jalousie positive et la jalousie négative, et les symptômes, il n'a pas parlé des symptômes qui sont là, qui sont présents et qu'on ressent, qu'on va du bon côté ou du mauvais côté. Et comme moi, par mon expérience à moi, j'ai vu qu'on a été que dès qu'on se révolte, c'est le mauvais côté. Comme a été la révolte, parce que ça, révolter, c'est dire Méred c'est révolter, et Méred c'est même le bride. En réalité, quand quelqu'un qui commence à être révolté, donc il est jaloux, mais dans sa jalousie, il y a une révolte de ne pas avoir ce petit-là. Donc c'est ce symptôme-là qu'il faut surveiller. Dès qu'on commence à rentrer dans un système de révolte, j'appelle la beauté, c'est Méred c'est même que Méred, on fabrique une maladie. Et c'est ces symptômes-là qu'on doit surveiller, avant même de comprendre ce que ça veut dire bien et mal. Parce qu'on n'est pas capable de comprendre. הוא אומר כבוד הרב שהרב דיבר על קנאה טובה, על קנאה לא טובה, אז הוא אומר שהקנאה, הוא אומר איך אפשר לדעת אם הקנאה היא טובה או לא טובה. הוא אומר אם הבן אדם יש לו איזה מרד, הוא מרגיש שיש לו מרד. Vous savez comment dire un symptôme en hébreu? Un symptôme en hébreu. סימן. הסימן הוא אומר זה האם יש לו מרד. יאמרו שהגמרא אומרת בית הלל ובית שמאי הם עשו המלחמה הקשה ביותר בש"ס.
כל הגמרות בית הלל, בית שמאי, בית שמאי, בית הלל, מלחמה גדולה, כל התורה בין בית הלל לבית שמאי. והגמרא אומרת, הם היו יוצאים מהישיבה, מתחתנים חברים. אם זה לא פוגע בחברות, זה קנאה טובה. אם זה פוגע בחברות ומתחיל להיות אחורה מילים לא טובים ושנאה, זה שנאת חינם. Il dit que dans la Gemara Bet Shammai et Bet Hillel, pendant toute la Gemara, on voit que Bet Shammai et Bet Hillel, ils se disputaient en réalité mais sur la Torah. Ils avaient toujours des points de discorde au niveau de la Torah. Et c'était une guerre sans merci, mais au niveau de l'étude de la Torah. Il dit que quand ils sortaient de la yeshiva, par contre, les enfants de Bet Shammai se mariaient avec les enfants de Bet Hillel, et inversement, ils s'entendaient vraiment extrêmement bien. Et le Rav, il dit que comment on sait donc si la kina elle est bonne ou elle est mauvaise, ou si une discorde elle est bonne ou elle est mauvaise, c'est si ça abîme l'amitié. À partir du moment où l'amitié elle reste vraiment sincère, comme ce qu'il y avait entre Bet Shammai et Bet Hillel, qu'ils arrivaient à se marier entre eux, finalement ils y restaient de la famille et ils voulaient être l'un de la famille de l'autre. Donc à ce moment-là on voit que la jalousie qu'il y avait de l'un envers l'autre, c'était une bonne jalousie, c'était une jalousie qui a été positive. Si l'amitié, elle est abîmée, il n'y a plus d'amitié, il y a vraiment une amertume de l'un vers l'autre, alors à ce moment-là, ça veut dire que la jalousie est négative. Juste un dernier point, on voit que Yosef, par exemple, justement, Yosef, il ne se révolte pas du début jusqu'à la fin. C'est ce qu'il a dit. יוסף יכלו לדבר איתו לשלום, והוא כן יכל לדבר איתם. אצלנו לא היה את השנאה. אצלם היה שנאה ששנאה חזקה. Il dit que Yosef, oui, comme ce que vous avez dit, Yosef lui, il n'a jamais dit du mal de ses frères. Exactement, il ne ressentait pas de sentiment négatif à l'égard de ses frères, alors que eux, oui, ils avaient un sentiment négatif et ils lui en voulaient, le détestaient même. Donc en fait, quand tu es dans une position de révolte, et on voit par exemple que Yosef à la fin, et tu dis ça va, quand Yosef il arrive à la fin et qu'il voit les deux ministres passer, il voit l'opportunité. Donc on voit que quelqu'un qui est obsédé par ses épreuves et qui est révolté par rapport à ce qui lui arrive, il ne peut plus avoir la bracha parce qu'il ne voit pas les opportunités passer. Alors il dit הוא אומר שיוסף הצדיק בסוף הוא ראה שני שרים ואז הוא ראה שיש אפשרות כאילו להיות יותר גדול. הוא אומר שבן אדם שיש לו שנאה וקנאה וממרמר, הבן אדם הזה הוא כבר לא רואה איך אפשר לגדול, הוא רק חושב על הקנאה, רק חושב על הדברים לא טובים, ואז הוא לא יכול לגדול, אבל הבן אדם שאין לו קנאה הוא יכול לגדול. רבי בנימין, תתרגמו טוב, אנחנו חושבים את זה כל היום. כל היום היה צום, קשה, אסור לנו לצום, אבל אנחנו כיפור נלחמים לצום, ועשרה בטבת זה משקל כמו כיפור, זה אפילו דאורייתא, כתוב שהיום זה יום הדין, עשרה בטבת, הקדוש ברוך הוא עושה משפט היום, אם ייבנה השנה בית המקדש או לא ייבנה. זה היום היה המשפט הזה, עשרה בטבת. וזה, על פי חלק מהמפרשים, עשרה בטבת זה דאורייתא, כמו יום כיפור. Il dit le Rav que donc il va vous répondre, il a pensé à quelque chose toute la journée, il a dit que cette journée c'était une journée extrêmement compliquée pour lui, parce que lui normalement sa santé ne lui permet pas de jeûner, mais il s'est quand même forcé à jeûner aujourd'hui, parce qu'il a dit que le 10 Tevet, il a dit le 10 Tevet c'est de la Torah, c'est un jeûne extrêmement important. Il a dit que c'est un jeûne de la Torah, c'est presque comme Kippour. Il a dit que lui s'efforce de jeûner à Kippour et le 10 Tevet. Pourquoi? Parce que le 10 Tevet, il y a le jugement dans le ciel. Est-ce que cette année, on va mériter d'avoir le 3e Beth Amikdash? Il a dit qu'aujourd'hui, il a beaucoup réfléchi. Une réflexion sur la vie. ובבקשה כל אחד ישים טוב טוב את המילים האלה בנפש שלו, וגם בישיבה שומעים, מקליטים, אחר כך התלמידים יחשבו טוב טוב מה שאנחנו אומרים עכשיו. Il a dit le Rav que c'est important que chacun intègre vraiment ce qu'il va dire et qu'il le garde dans sa neshama, dans son âme. יש שתי צורות, שתי סוגים, איך אדם מצליח ואיך אדם משיג השגות בחיים. Il a dit il y a deux façons de pouvoir réussir, d'avoir une réussite dans la vie et d'arriver à attirer des choses vers soi, à gagner des choses. או שבן אדם שם מטרה בחיים והוא רץ למטרה בכל הכוח להשיג אותה. Ou bien une personne elle se fixe un objectif et elle court jusqu'à qu'elle arrive à atteindre cet objectif. Par exemple, là, on voit Robert, il est là, c'est l'objectif, on fixe l'objectif et on le suit jusqu'à qu'on arrive à lui. Par exemple, on se bat pour réussir un business, pour réussir à construire un immeuble, et on se bat jusqu'au bout, jusqu'à qu'on arrive à obtenir ce qu'on souhaite.
ומתקדם בחיים, ויודע לתפוס משהו שהוא לא תכנן אותו, והמשהו הזה הוא משהו גדול. Ou bien une autre façon de se comporter, c'est que la personne en réalité, elle ouvre correctement les yeux, elle ouvre bien les yeux, et elle continue sa vie normalement, mais à des moments clés, elle saisit des opportunités qui vont lui permettre d'atteindre l'objectif qu'elle souhaitait atteindre. כמה דברים בחיים השגנו כל אחד מאיתנו, דברים שהוא לא תכנן אותם. הוא רק היה ערני, והיה לו סייעתא דשמיא, ונפל לו ליד משהו גדול. הוא לא תכנן, הוא לא עמל, לא טרח, לא כלום. נפל לו ליד משהו גדול, כי רק הוא היה עם ברכה ועם סייעתא דשמיא, והעיניים שלו נפתחו לראות את הדבר הזה. Dis combien de fois dans la vie, nous on se trouvait dans des situations, on ne s'attendait pas à une certaine réussite, à quelque chose qui s'est offert à nous et qui était vraiment exceptionnel. Mais on avait les yeux ouverts et on a eu une spéciale aide du ciel à ce moment-là. Akadosh Baruch Hu, il nous a aidés et on a reçu une chose exceptionnelle à laquelle on ne s'attendait pas et on l'a reçu comme ça. למשל, האנטיביוטיקה, שזה היה הדבר היה הציל המון. פעם אנשים לפני 70 שנה, 50 שנה, אנשים לא היו עוברים את גיל 40-50, כולם היו מתים בדלקת ריאות. כל דלקת שהייתה היו מתים. מתי שגילו את האנטיביוטיקה זה היה משהו גדול גדול. מה זה אנטיביוטיקה? במקרה גילו את זה. מישהו עשה איזה משהו במקרה, איזה חומצה, מזה מצאו את האנטיביוטיקה. לא חתרו להגיע לזה. זה במקרה מצאו את זה. Il dit comme, par exemple, l'antibiotique. Il a dit, il y a 60-70 ans, les gens, ils avaient une pneumonie, ils mouraient. Il a dit, mais l'antibiotique, comment ça a été trouvé? Il a dit que c'est pas qu'une personne qui faisait des recherches qui voulait trouver l'antibiotique. Ils étaient en train de faire des recherches et finalement, comme ça, par le plus grand des hasards, ils ont trouvé la possibilité de faire des antibiotiques. בחיסון הראשון שעשו על השפעת הספרדית שמתו 150 מיליון אנשים. איך בהולנד נשים היו הולכות עם הפרות לבאר לשתות, ועל הפרות מצאו שם משהו כמו חיסון, ומשם במקרה הדבר יצא שנהיה חיסון הראשון בעולם. Quand il y a eu la grippe espagnole, comment ils ont trouvé le vaccin? En réalité, il y avait des femmes en Hollande qui partaient avec des vaches. Et du coup, apparemment, ils ont trouvé un liquide autour des vaches. Ils se sont rendus compte que ce liquide, il avait certaines vertus. Comme ça, par le plus grand des hasards. Et de ce liquide, ils ont commencé à en faire un vaccin. Et c'est comme ça qu'ils ont sauvé toutes les personnes qui avaient la grippe espagnole. Et c'était par le plus grand des hasards. יש אחד האנשים הקרובים אלינו בניו יורק מאוד, הוא אמר לנו לפני כמה שנים אני הולך למשרד שלי כל יום באותו דרך. יום אחד אמרתי אני אהיה ערני, ואני מוצא את הבניין שאני כל יום עובר לידו למחירה, שהוא היה למחירה 3 שנים, שזה בניין שעשה אותו מיליארדר. יום אחד פתח את עיניו, זה היה מול העיניים 3 שנים. Il a dit qu'il y a quelqu'un qui est très proche du Rav à New York. Il a dit au Rav que ça fait 3 ans qu'il emprunte le même chemin pour aller au travail. Sauf qu'une fois, il a ouvert ses yeux et il a regardé le chemin différemment. Il a trouvé un immeuble qui était vraiment intéressant à l'achat. Il a vu qu'il était en réalité en vente depuis déjà 3 ans et il l'a acheté. Il a dit, et cet immeuble, c'est lui qui lui a permis de devenir extrêmement riche. Il a dit, c'est juste parce qu'à ce moment-là, il a ouvert les yeux et il a saisi cette opportunité. וזה מה שהתורה אומרת, בכל יום יהיו כעיניך כחדשים. אל תתפלל כמו שאתה נוסע בנהג אוטומט. כל יום תלך ברחוב כמו שזה פעם ראשונה. כי תמיד כשאתה הולך במקום פעם ראשונה, אז אתה שם לב לכל דבר. אתה מתפלל כמו שזה תפילה ראשונה. אתה לומד תורה כמו שזה פעם ראשונה. אם תעשה את זה אוטומט, לא תראה כלום. אבל אם תעשה את זה כמו חדש, ייפול לך כל היום מציאות לידיים. Il dit que c'est pour ça qu'une personne, chaque jour, elle doit se comporter quand elle va dans un endroit comme si c'était la première fois. Quand elle fait cette fila, quand elle fait des prières, elle doit se comporter, elle doit prier comme si c'était la première fois. Pourquoi? Parce qu'une personne, quand elle arrive la première fois dans un endroit, elle a un regard vraiment nouveau. Elle fait attention à tout ce qui se passe autour d'elle. Il dit que c'est comme ça qu'une personne, elle doit se comporter. Elle doit toujours regarder les choses avec un nouveau regard. Et c'est ça ce qui va lui permettre. Il ne faut pas être en pilote automatique. Il faut faire attention à tout ce qui se passe autour de nous et avoir avec un nouveau regard de tous les jours. יש הצלחות שכיוונת למטרה ויש הצלחות שנופלים לך בדרך. תהיה חכם לקבל את זה ואת זה. Il a dit il y a des réussites qu'on a parce qu'on s'est fixé un objectif et qu'on va atteindre, et il y a des réussites qu'on a parce qu'elles sont tombées à un moment opportun et on a une opportunité. Il a dit il faut être intelligent pour réussir à prendre les réussites qu'on s'est fixé en objectif et qu'on va arriver à atteindre, mais aussi les réussites qu'on va avoir par opportunité. אבל מה שבא לדרך צריך להיות ערני.
Il a dit, mais ce qui arrive comme ça, par hasard, ça, il faut faire attention, il faut toujours être réveillé. לכבד, להעריך, להסתכל כל דבר מההתחלה, ולא לראות את זה כבר דבר מובן מאליו, אבל כל פעם לראות את הכל מההתחלה. Il a dit qu'il faut toujours regarder d'un œil nouveau tout et ne pas regarder comme une chose qu'on a déjà vue, à laquelle on a l'habitude, toujours un œil nouveau sur tout. Une question. Oui. Pourquoi on appelle Youssef Oui. אומר למה קוראים ליוסף יוסף הצדיק ולא אברהם אבינו ולא יעקב ולא כל האבות? כמה צדיקים זכו צדיק, ומי קוראים לו הקדוש, או חיים הקדוש, רבי הקדוש. יוסף הצדיק הוא התנהג בצדקות, הוא שמר על מידת היסוד, הוא זכה לצדקות, מה שאי אפשר לשים על אף אחד, מה שאפשר לשים על יוסף הצדיק. Il a dit parce que Yosef Hatzadik, il a dit il y a quelques tzadikim qui ont eu ce mérite qu'on les appelle tzadik. Pourquoi? Comme Yosef, il a réussi à garder la Midat HaYesod. Midat HaYesod, c'est quand il a eu l'épreuve de la femme de Potiphar et qu'il est resté. Tout ça, Yosef, lui, il faisait très attention à Midat HaYesod plus que tout le monde. Il faisait très attention à son comportement. Exactement. זהו צדיקים? ברוך השם, יביאו יין וברך עלי יין. רבי ירמיה, אנחנו שמחים בכם מאוד מאוד. רבי בנימין ישיר יפה ותמה. יפה ותמה תורת אלימה נעימה יוכל להעביק בסודך סודנו שמחיים. יפה ותמה תורת אלימה הנעימה יוכל להעביק בסודך סודנו שמחיים. Ombris aomer poeto kirbi tamidid reshut achrabim hukimu mizotorim et kolibot marivim ne'arim ve'gamit gavim ufbat ishepotches elayim ve'arim chemdatayim chirvun lechol סוד אלוקים חיים יפה ותמה תורת אמימה הנעימה מיוחד להעמיק וצולח סוד אלוקים חיים. C'est quoi la suite? נטען לסבגיל באוויר, נטען לסבגיל באוויר בסוד נקודות עם הדבות, כתמים עם אותיות ורוחדים אצל תומות נעלמות עודם נעלמות עודם ימים תומידה בוכים מעיין גנים ושבעי פנים ורחמנים אלדי הרחבת יצלח עניין מלך שלם יפרט אמת תורת אמימה הנעימה יוכל להעסיק בסודך סוד אלוקים חיים. יום משפטייך איתנים, יום משפטייך איתנים, כנראה מועלה, יונה ושמואלה, ברבנן בגרדה, מזה ושעק. הלכות בסולות, ולמיתי, גבוה, וכל משמיים יפה ותמה תורת אמימה הנעימה יוכל להעניק בסודך
חיים, שמות הקודש והנעלמים, שמות הקודש והנעלמים, בשכמני ובעולמים, בתיאורים נפלאים, במאבק כתובים חתומים, וגם סתומים, מאירים ומזהירים, בסוד ישרים, כי חיים הם למוצאיהם, וחי בהם, אשר יעשה האדם בחי, מזבצו עולמים, יחמת אמתו התמימה. יעני כבסודך, שולוקים חיים, לכו לחמו תמיד בלחמי, לכו לחמו תמיד בלחמי, בגמידותי דורשה תורה, קל וחומר כשורה, יפשו גזירה שווה, מסורה מפי גבורה, כללים אימפרטים, תוציא להורה, משם יוצאים, ארבע נערות, כולם אורות, ושתים מרמזים נדרשים, וסודת נעלמים, יפת אמתו התמימה. מי יוכל לערבי כבסודך, סוד אלוקים חיים, הטוב דודאיך אחותיך לה, הטוב דודאיך אחותיך לה, נופץ ובדבה שפתייך, גל נעול דלתייך, והכתוב וגדייך, דודאיך יפי עינייך, חמה ולבנה, כולם עמדו מאורך, יורך ימים, ימים מימינך, עושר משמאלך, ברוך בורך ביופייך, בדבך אל חי העולמים, יפת אמתו התמימה, התמימה. אני כבסודך, סוד אלוקים חיים. אמן. רבי בנימין, תודה רבה, צדיק על הכל. תודה רבה.